נו. קוסם אבו קרס, קוסם אם אבו קרס, בן זונה, זהו מת. מה הולך? חכה רגע, אני פה בכפר, בפייסבוק, שנייה ממי. זהו, עניתי. לא, אז כתבתי מכתב, שלחתי ביונת, דואר. אז מה קרה? למה אני יכולה לך טלפון? קוסם אבו קר, תלך, פוף! רגע, גמל. קוסם אמק קר, תמות דרבלה, כוס, אחטא, כיף עלק, סטונה. כיף עלק. זהו, הורדתי גם אותו. מה, לא מחץ אותך הרעש הזה? איזה רעש? של היריות? לא. לא נורא, קורה. היית רוצה לבוא לגור איתי בכפר? היית רוצה לגור איתי בכפר? לא נראה לי. למה לא? אמרתי יש סיכוי בינינו. יש סיכוי בינינו, אבל אני לא יודעת החיים באים. מה זה? הוא חזר עם הגמלה. כוס אמא שלו, תמותו גמל. עדפוף. הלו. זהו, הורדתי את כל הכפר שלהם. אמרנו יש סיכוי. אז מה, אמרתי יש סיכוי בינינו, למה ככה? אמרנו שלך לבוא לגור איתי בכפר. מה? רק בעיר, אם תבוא לגור בעיר, הכל יהיה בסדר. רגע, ואם אני אביא את האוהל שלי עם הכפר והעיר, תגור איתי באוהל? אני אשים אותו איפה ארגמן, באמצע. אתה תגור באוהל. כן. יגור בחלוצית. וואלה, מתאים לי. נכון, אתה קונה לי את הבית. אני קונה לך אוהל בכיף עליי. או אתה פנטהאוס כזה, או בגילה כזה, אתה יודע, משהו סידור. נשים לך פנטהאוס באוהל, נשים לך אוהל עם גג נפתח, הכל חופשי. תעצור רגע. תגיד לה, יש לי חבר גר בקריית בן גוריון איפה שם. לא. מה? שמעת? מה קורה, איך החיים? וואלה, ברוך השם, מה איתך? אלחמדולillah, מה איתך? אלחמדולillah, מה איתך? ברוך השם, מה איתך? שומעת רגע? יש לי חבר, גר בקריית בן גוריון. איך קוראים לו? את גרה בקריית בן גוריון? מה? את גרה בקריית בן גוריון? כן, אני גרה בקריית בן גוריון. קריית בן גוריון? כן. או כרית בן גוריון, איך זה נקרא שמה? בן גוריון. בן זונה, איך? שכונת בן גוריון. את יודעת מה ראשי תיבות של בן גוריון? תקשיבי רגע. נו. יש לי חבר גר שם. אני אומר לה את השם שלי. מה? יש לי חבר גר שם. כן, כבר אין פואנטה. איך קוראים לו? הוא גר איך קוראים שם למרכז? דרגת, ליד שמה. את גר... לא, דרגת. עוד פעם מתנתק לה. ולא אמרתי לך קוראים לי כוס סוכטו. הוא נתקע. מה זה הסרטון הזה? אין לו קליטה, סורי. לא נורא, סולח, תקשיבי. מי זה, אבל עכשיו זה רצינות, נו די. תגידי לי אם את מכירה אותו. נו, אבל איך קוראים לו? תגיד לי שם. קוראים לו שון גולן. שון גולן. מי זה שון גולן? לא מכירה את שון גולן? נו, מי זה? מה מי זה? את לא מכירה את שון גולן? משהו, לא יודע. שון! איך הוא מכיר אותו? רגע, מאיפה אתה מכיר אותו? רגע. בטח שאתה הסתלבט. שון גולן. בטח שאני מכיר. נו. אז למה אמרת שאת לא מכירה אותו? לא יודע, אמרתי אולי את לא מכירה, הוא אמר לי הוא גר שם, אמרתי אולי את לא יודעת איפה הוא גר, אני ערף. מה, אני מכירה אותו? בקיצר הוא לא יודע, הוא אמר לי הוא מכיר אותה, שאת ילדה חמודה וזה. סבבה? מה? רגע, אני קיבלת את המספר ממנו? ממנו, כן. מה, לא טוב? לא להגיד לו שלא ייתן לי פעם הבאה? היא לא לבד. כאילו... לא נכון. עם מי את? איזה טמטום.
שניות. נטלי, את לא מבינה כאילו שזה שון? לא הבנת את הרמז? באתי לזה פעם. איזה חרטה. סתומה לגמרי. אני לבד. הכל מוקלט. אני לבד והכל מוקלט גם. אתה לא מבין טוב, אני בחיים לא צחקתי. זה הגמל. סתום, תביא, אני מדבר איתה את זה, תחשוב שזה לא שם. אבל הכי טוב זה שזרמת, אתה היחידה נראה לי שזרמת בשעות האלה. אף אחד לא זורם בשעות האלה. תכלס, אבל מי שעשה את כל הסיפור זה הגמל המניאק הזה שירד על אשתי.